היום אני נאלץ לעשות את השיעור בעמידה, כי כמו שאפשר לראות, החתול שלי, טומי, כפרה עליו, גנב לי את הכיסא. אז אני מכבד את הרצון שלו להישאר על הכיסא. ויאללה, בואו נתחיל. אנחנו מדברים היום על הסולו של היא כל כך יפה, של כוורת, במקום מנוגן על ידי קלפטר. לשמחתי ולמזלי וכבוד הוא לי לנגן אותו מדי פעם כשאני עושה הופעות עם אלון או לארצ'יק. קצת בקצרה על עצמי, מנגן עם יהודה פוליקר, עם אלון, ניגנתי עם עידן עמדי, קובי אפללו, שירי מימון, הפקות כאלה ואחרות ושלל דברים. וזהו, ואני כאן כדי להעביר את הידע הזה הלאה אליכם ואליכן. אז בואו נתחיל. בואו שנייה שוב נראה את הביצוע כולו מהפתיחה, ואחרי זה נדבר קצת. זה הסולו, מנוגן בסולם E, בהופעות עם אלון אנחנו עושים אותו על אצבוע של דו למשל, אז תרגיל טוב גם לנגן אותו בסולמות אחרים כמו כל דבר. אז בואו נראה מה קורה שם, אנחנו שוב בסולם E. אז אני באזור הזה של שריג 9, 10, 11, 12, 11, 10, 9. אוקיי, טוב להתמצא על הגריף. אז הסולם, הפוזיציה שאני ככה רואה בראש כרגע זה פשוט סולם E, לדעת לנגן באזור הזה. ואז מה שקורה זה כזה דבר. ואז בנד קטן. בעצם מבחינת התווים זה נכון? אבל עושים שם קישוט משריג 11 ואני מתחיל לפרוט את התו עצמו אחרי המתיחה, כלומר זה לא אלא כלומר האצבע כבר מותחת ומכאן ירידה של הצליל. אז שוב וחוזרים לטוניקה שלי. ואז פירוק של אקורד B, 5, 1, והשלוש שלו. מי שהמושגים האלה זרים לו, אז תגידו לי ואני אעשה שיעור על הדברים האלה אפילו, בסדר? אני גם מלמד פרונטלי ובזום, אונליין, אז שתדעו. אז אני אנגן טיפה מההתחלה. ואז הפירוק שלנו של אקורד C. שריג 11, מיתר שלישי, שריג 12, מיתר שני, ושריג 11, מיתר ראשון. ואז שוב מההתחלה. מפה שריג 14 מיתר ראשון, שריג 14 מיתר שני, מיתר שני שריג 12, מיתר שני שריג 11, ואז שריג 10 אותו מיתר, סלייד על אותו מיתר לשריג 14 ומיתר ראשון הטוניקה שריג 12. שוב עכשיו, אני מצאתי לעצמי דרך, יש שם הרי קולות בגרסה המקורית, מצאתי דרך לנגן את הקולות ביחד. כדי לא להיות תלוי בפדל אוקטאבר או משהו כזה. הרמונייזר, סליחה. אז בוא נתמקד בקול אחד, בסדר? אז אני בשריג 17
12, 13, 14, 15, 16, 17. חצי טון אחורה ומתיחה. בעצם בלי המתיחה תווים הם. והארטיקולציה של מתיחה זה יישמע מתיחה של חצי טון. שריג 14 אותו מיתר, שריג 12 אותו מיתר, שריג 14 מיתר שני, בנד, הכל שוב ברצף מהקטע הזה. מי שרוצה יכול לנגן גם את הקול השני. ואז זה יהיה הדבר הזה. אוקיי, אני בשריג 14, מתיחה, בנד, התווים עצמם בלי מתיחה זה. ועם מתיחה, אני בעצם חושב על להגיע לתו הזה בשריג 16, פשוט במתיחה משריג 14. שריג 12, 11, 10 מיתר שני, 12 סליחה, 11 מיתר שני, 13 מיתר שלישי, ו-13 מיתר רביעי, ו-11. אוקיי, אז. ויש פה עוד דקות אחת קטנה. קישוט. נקישה, פריטה. המרון של חצי טון ופול אוף. תתרגלו רק את זה תקופה. אוקיי? ממשיכים. מיתר רביעי, מיתר שלישי, מיתר שני, מיתר שני, שימו לב לסרגים, 11, 9, 10, 9. אפשר לנגן את זה גם פה, אני ניגנתי את זה מקודם את התו האחרון למיתר שני, שריג 14, אז שריג 12 מיתר ראשון, 14, 14. ואז שריג 12 מיתר ראשון, 14, מתיחה קלה, 11 מיתר ראשון, ו 12. ומי שרוצה לנגן פה שני צלילים כדי להעשיר את ההרמוניה, יכול גם להוסיף שריג שני, שריג 14, סליחה, מיתר שני. אז זה הסולו. תכתבו לי בתגובות אם אתם רוצים שאני אעשה גרסה, שיעור גיטרה על כל השיר, עם כל מה שקורה שם, כל הליווי. זה שיר טוב ללמוד ממנו מוזיקה, כי מתחלפים שם סולמות ועניינים. וזהו, אני מזכיר שיש לי את הקורס החדש עכשיו באוויר, כל הלינקים יהיו פה למטה. זה קורס שמלמד אתכם בעצם, כל מי שרוצה להעמיק בלימודי גיטרה ולאלתר על כל שיר, זה הקורס בשבילכם. כל מי שרוצה לעבור לשלב הבא בנגינה שלו, אני זמין בטיק טוק, המייל שלי יופיע גם בתיאור. כל מי שרוצה פניות כאלה ואחרות לגבי שיעורי גיטרה ועניינים, זמין באינסטגרם גם, ושוב כל הלינקים יהיו למטה. תהנו, תעדכנו אותי איך הלך לכם הסולו הזה, ואפילו תעלו ותתייגו אותי. יאללה, ביי בינתיים. טומי, איך היה השיעור לדעתך? נהנית?